היי חברים, ברוכים הבאים לפרק 19. היום אנחנו הולכים לדבר על אתר פינוויז. אז פינוויז זה אתר שהרבה סוחרים משתמשים בו, אבל אני גם בתור משקיע משתמש בו. אז מה הוא בעצם נותן לי? קודם כל אפשר בפינוויז למצוא את מפת החום ולקבל את ההתפלגות של ה-S&P 500 בצורה מאוד מאוד מעניינת, שזה נחמד, זה מופיע ישר בעמוד הבית. הדבר השני הוא שיש בפינוויז סורק מניות, ואני יכול להציב כל מיני פרמטרים שאני בתור משקיע מחפש, למשל צמיחת חברה, או סקטור מסוים שאני מתעניין בו, או מכפילים בטווחים מסוימים, או גודל שוק של חברה שאני לא רוצה חברה קטנה מדי או גדולה מדי, או שאני רוצה להתעסק רק עם חברות שהן רווחיות. בקיצור, אני יכול להציב כמה פרמטרים, ומה שלא עומד באותם סטנדרטים שאני הצבתי, המסנן, או הסורק יותר נכון, יעיף לי, וישאיר לרשימה יחסית מצומצמת של חברות שעומדות במה שאני בתור משקיע אוהב להסתכל עליו, ואז ככה המחקר שלי יהיה הרבה יותר אפקטיבי, במקום לעבור בין אלפי מניות, שזה לא הגיוני ובלתי אפשרי בעצם, אני אוכל להכיר גם שמות של מניות חדשות, שזה גם מתקשר לפרק הקודם בקורס החינמי שלנו, וגם אני אוכל בעצם לעבוד רק עם דברים שהם הרבה יותר רלוונטיים עבורי. הדבר הנוסף שיש לנו בפינוויז זה בעצם ברגע שאני מגיע לאיזושהי מניה, אני כמובן יכול לראות את ההיסטוריה של הביצועים שלה 10 שנים אחורה, שזה בתכלס אפשר למצוא בכל מקום, זה לא כזה מעניין, אבל מתחת אני אוכל לקבל מפרט על החברה, מבחינת האם היא נמצאת במדד מסוים, האם היא מחלקת דיווידנדים, איך נראים המכפילים שלה, איך נראים שולי הרווח שלה, איך נראית הצמיחה ההיסטורית שלה, מה האנליסטים חושבים, ועוד ועוד נתונים שהם מאוד מאוד חשובים עבור המשקיע. למה זה בעצם עוזר לנו? כי במקום לעבוד הפוך, להכיר קודם את החברה ואז להסתכל על הנתונים, זה יכול לגזול לנו הרבה מאוד זמן, כי אני אקרא על החברה, אני אשקיע, אני אכנס לדוחות, אני אשמע פודקאסטים, אני אשמע שיחות ועידה של ההנהלה, זה ייקח לי שעות על גבי שעות רק כדי להגיע לנתונים הבסיסיים ולהבין שהמניה היא מאוד מאוד יקרה, או שיש לה הרבה מאוד חובות, או בקיצור, לא רלוונטי. מצד שני, אני אוהב קודם כל להסתכל על הפרמטרים הראשונים, לראות איפה המכפילים נראים טוב, איפה הצמיחה קיימת, איפה השולי רווח הם בריאים, ולפי זה, אם שם הדברים מתחילים להסתדר לי, אני אעבור לקרוא על החברה ובאמת להעמיק עליה, כדי שהכל בסופו של דבר יישב לי בצורה מספיק טובה, ואני אוכל לקבל החלטת השקעה מקצועית ועניינית, ובזה פינוויז עוזר לי בעצם בשלושת הדברים האלה. יכול להיות שיש לו עוד שימושים, אם אתם מכירים את האתר הזה, אז תכתבו את השימושים האלה למטה בתגובות בבקשה, ואנחנו עוברים לפרק הבא.